הדר גולן, אימא של אריאל ביטון, זכרונו לברכה. אני לא קוראת לזה אסון נובה, אני קוראת לזה מחדלי נובה. קודם כל, המחדל הראשון שהיה, שהמסיבה הייתה מאושרת, גם על ידי הצבא וגם על ידי המשטרה, כולם אישרו את זה. זה מחדל. זה מחדל בשל עצמו. המחדל השני, שהשאירו אותם ככה למות, אף אחד לא יודע אם, ממה הם מתו, מה קרה להם בזמן שלפני שהם מתו, למי הם קראו, אולי הבן שלי קרא לי, אולי הוא רצה אותי. ברמה של אימא לילד זה הורג, אני לא מסוגלת לתפקד. גם אני הייתי מאושפזת, ולא קל לי. אני לא כל יום נהיה יותר קשה. לאחר המחדל הכי גדול היה שהביאו לי גופה לקבור אותה רק. לא נתנו לי אפילו לפתוח את השק. לא מדובר בחתול בשק שקברתי. מדובר בבן שלי, המוצלח שלי, האהוב שלי. יוצא נחל, מפקד מצטיין בנחל. למה? אני נלחמת פה מעבר לכסף, לא מעניין אותי, תנו לי את כל הכסף בעולם, אני לא רוצה. על הכבוד שלי ושל הילד שלי. אני לא קברתי חתול. אני רוצה לדעת מה קרה לו. אני רוצה לדעת איך הוא מת. תחזירו לנו את הכבוד שלנו. בבקשה, תעצרו את המחדלים האלה. זה פשוט לא נפסק. זה מחדל על מחדל על מחדל על מחדל. די. נשארה לי ילדה אחת. אימאלה. בשבוע הבא היא מתגייסת. לא בא לי שהיא תתגייס. ברור. לא מגיע למדינה הזאת שהיא תתגייס. לא תיתן כלום למדינה הזאת. כי היא לא שמרה עלינו.